דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה. מעת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת. פרשה זו מדברת בעניין הקמת המשכן. ואף על פי שבעוונות הרבים אנחנו נמצאים בגלות ומחכים מהרה יבנה מקדש בעזרת השם יתברך. בכל מקום כתוב, עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ועל שייך מביא נאמר בתוכם ולא בתוכו. הכוונה בתוכו של כל אחד ואחד מאיתנו. ורבים שואלים, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא ישרה בנו? הרי לב יודע מרת נפשו משהו רחוק מהשם יתברך, ועכשיו השם יתברך אמור וישרה עליו. ככה שאלה של הרבה מאוד מהאנשים. אז צריך להסתכל מה השם שהקדוש ברוך הוא נותן למקדש. הקדוש ברוך הוא אומר, ואביא אותי אל הר קודשי, ושימחתים בבית תפילתי, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. זכה למצוות. כלומר, הקדוש ברוך הוא קורא לבית המקדש, למקום הגדול הזה, הוא קורא לו בית תפילתי. הוא קורא לו בית תפילה. זה כל בית המקדש. עם כל הכלים שלו, עם הכהנים, עם הלוויים, עם ישראל במעמדם. כל בית המקדש בא לציין בעצם דבר שקיים גם היום. אף על פי שאין לנו את הבית בעוונות הרבים במקום מקדש, אבל מכל מקום יש לנו את הפעולה שבית המקדש עושה. לכן, גם כששלמה המלך עליו השלום סיים לבנות את בית המקדש, כתוב שהוא קרע על ברכיו והרים את כפיו כלפי מעלה, נשא כפיו השמיים ואמר, אז אמר שלמה אדוני אמר לשכון בערפל. והוא מתחיל לדבר עם השם יתברך ולומר לו שעל כל צרה שלא תבוא על ישראל יבואו אליך ויתפללו ואתה תושיע אותם. אבל אז הוא מוסיף, וגם לנוכרי אשר לא מעמך ישראל. כלומר, גם גויים ששמעו את שם הבית הגדול הזה והם יבואו אליך להתפלל, ועשית, ואתה תשמע שמיים, ועשית כל אשר ידבר. כלומר, בית המקדש התפרסם בכל העולם כמקום של תפילה, מקום שהאדם שופך את ליבו לפני השם יתברך. ובדבר הזה בעצם הקדוש ברוך הוא שורה על כל אחד מאיתנו. כי הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא בעצמו מתפלל כביכול, יהי רצון מלפניי שיגולו רחמיי על מידותיי. והוא בעצמו מלמד אותנו שנקרא בית תפילתי ולא בית תפילתם. ולדרכנו נלמד, אם אנחנו ניקח את כל התפילות שהתפללו היום, כל הקהל הקדוש, כל מי ששומע, כל יהודי ברחבי העולם, השאלה היא, אם יש אפשרות שאנחנו חושבים ששני יהודים התפללו בדיוק אותה תפילה, עם ההוספה של הבקשות הפרטיות, עם העצירה והכוונה בכל דבר ודבר, בכל ברכה וברכה. תשאלו את אלדד, מה הוא אומר אלדד? יש שני יהודים התפללו אותו דבר נראה לך? לא. כל העולם, 12 מיליון יהודים, אין שניים אותו דבר? רבנו הארי אומר שבכלל מאז שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם אין תפילה דומה לחברתה, אבל הוא מדבר על הזמן. מעולם לא היה בעולם יום כזה. תאריך של היום לא היה דבר כזה. ד' אדר, ה' אלפים, תש"פ א', זה לא היה. ממילא הנקודת זמן הזאת היא מעולם לא הייתה. ואני שואל על מי שהתפלל היום, הוא התפלל אותה תפילה, אותה תפילה 18. אבל מה שזה מכוון בהשיבנו זה לא מכוון, מה שזה מכוון ברפאנו זה לא מכוון. וכיוון שהתפילה היא הרגל אצל אותם אנשים שזוכים להיות שומרי תורה ומצוות מקטנותם, אז לא כל כך שמים את ליבם לדבר הנפלא הזה שנקרא תפילה. הרמב״ם עליו השלום הוא הנשר הגדול, הוא מורנו. פרק ד' מלכות תפילה הלכה א', הוא כותב, חמישה דברים מעכבים את התפילה. כיוון שאנחנו כל יום מתפללים, אז אנחנו צריכים לדעת מה זה מעכב את התפילה. הכוונה שאתה לא יכול להתפלל. חלק מרבותינו, תכף נראה את החמישה דברים, אבל זה לא משנה בכלל אם יעבור זמן תפילה או לא. אם אנחנו מבינים שזה מעכב את התפילה, אז תשאל, מה הם החמישה דברים? בכבוד. אם האדם לא נקי, זה נקרא בלשון הרמב״ם דברים החובזים אותו. הלאה, אחד מתוך חמש יש לך. שתיים, מה אומר כבודו? ת,
טהרת המקום, חזק וברוך. שתיים מתוך חמש יש. כוונת הלב. איפה זה? חזק וברוך, זה שלוש מתוך חמש. שרנו עוד שניים. הגוף, הוא אמר, דברים החופזים אותו. היה, זה הרמב״ם כותב. יש את דברי ירמיהו, הוא אומר, לכאורה יש להקשות, שראה בהמשך בעל החיות, הוא כבר כתב את זה. כוונת הלב, זה כוונת הלב אמר. יש לנו כוונת הלב. בית כנסת לא, אני יכול להתפלל גם בבית שלו. מה הבעיה? לא, מניין. זה לא אחד מהדברים שמעכבים את התפילה, הרמב״ם היה מדויק, הוא כתב, חמישה דברים מעכבים את התפילה. ליבוש. מה? ליבוש, לא יערו, צריך להיות לדוע. הבנתי. עיון תפילה, זה דברים שאם האדם עושה אותם, אז זה גורם חס ושלום למחלה. תוחלת ממושכה, מחל הלב, זה משהו אחר. אבל זה מעכב את התפילה. לבוש, נכון, יש. כיסוי הערבה בלשון הרמב״ם. Okay. יופי, דבר אחרון נשאר לנו. חמישה דברים, כולנו צריכים לדעת את זה. כל רגע אדם בא להתפלל, הוא צריך לדעת. אתה מוכן לעזור לנו שם? ממתיקים סוד, שיח שרפי קודש. אנחנו מפסידים את כל הסודות, אנחנו רוצים גם לדעת. תאמרו לנו, גם לפי הסוד, גם לא נבין, הנשמה מבינה. אז מה יצא לנו? יש לנו טהרת הידיים, זה אחד. אדם צריך שיהיה לו ניקיון הידיים, זה אחד. אחד, בניקיון כפיי והסובבה, תסבחך אדוני, זה אחד. שתיים, כיסוי הערווה, כמו שאמרו. שלוש, דברים החופזים אותו, נכון, ניקיון הגוף. ארבע, כוונת הלב. חמש, מקום התפילה. מה זה המקום? אדם בא להתפלל עכשיו, הוא נמצא בבית האסורים. שמו אותו במגרש הרוסים. איזה תא מעצר שלא כל כך נקי, חוץ מכבוד המקום, מכבודכם. הוא לא יכול להתפלל שם. יש שם, חוץ מהכבוד, צועה. שם דבר לכלוך. הוא לא יכול. הוא אומר, אני, אם אני לא אתפלל עכשיו, יעבור זמן תפילה. מה יעשה? אל יתפלל. הוא לא יכול להתפלל. מה יעשה? הוא סגור בתוך המקום הזה. לא יכול להתפלל. אותו דבר אדם נמצא ברחוב, ממתין בתחנת אוטובוס. ויש שם עכשיו דבר שמונע אותו מלהתפלל. כותב הרמב״ם, חמישה דברים מעכבים את התפילה. אז כולם מכירים את ההלכה שאם הוא צריך להתפנות, בין אם זה קטנים או גדולים, הוא באמצע תפילה, טוב. השאלה היא, מה ערעור כדיבור מצד זה. אז הוא שואל הרמב״ם, מה הדין עם כוונת אדם שעכשיו צריך ליטול ידיים? יש, תודה רבה. יש, שם ישמריך. גם מרן פוסק את זה הלכה למעשה. אדם צריך לבדוק שהידיים שלו נקיות, אין הכוונה שהן נקיות שהוא לא יתעסק בצבעי גואש. נכון? אדם עכשיו רוצה להתפלל מנחה. יצא מהשיעור, הוא נכנס לשיעור, הוא נכנס, הוא רוצה להתפלל. הוא בא, נכנס לבית כנסת, אומר לו, הגבאי, תמתין רגע. כבודו, הידיים שלו, מה איתם? אומר, בסדר, מה אתה רוצה עם הידיים שלי? טובות, קצצתי ציפורניים, אני בסדר גמור. לא, נטלת הידיים? אומר, נטלתי בבוקר. נטילת הבוקר תופסת? בתנאי, תופסת. בתנאי? שלא ישיח דעת. אבל אם הוא ישיח דעת, ידיים עסקניות, אז שואלת הבן אדם, מה היה? אתה בטוח שלא גירדת בראש? מה? למה, למה? למה לפי הנחה יותר ידיים? אז זה לא... מצד זה, זה אחד מהחמישה דברים שכותב הרמב״ם, מרן פוסק את זה. הלכה למעשה בסימן צדי ב' באור החיים, ככה הוא פוסק, שבאמת אדם צריך ליטול ידיים קודם התפילה, אפילו שלא יודע להם שום תומה, אלא אם כן אדם יודע שלא ישיח דעת מהבוקר עד התפילה, שום בעיה. איפה הוא? טוב, אז כל אחד לפני שיתפלל, צריך לדעת ליטול ידיים, לפני איזה תפילה זו? כל תפילה, לא משנה שחרית מנחה ערבית. אדם יודע, עכשיו אני בא להתפלל לפני השם, אחד מהדברים זה זה. עד כדי כך, יש באחרונים, גם באחרונים על הרמב״ם, אבל גם באחרונים, שהם דנים, אומרים, מה אני עושה עכשיו? תגיד, עוד כמה דקות מסתיים זמן תפילה. יש מים, אני עכשיו ירוץ לברז, או שאני עכשיו אתעסק עם הזמן של התפילה? תלוי. אם אתה לומד את כל הרמב״ם באחד המחתא, שכל החמישה דברים שהוא כתב מעכבים את התפילה, אחד מהם טהרת הידיים.
אז כמו שדברים החופזים אותו, אם הוא צריך להתפנות, אתה לא שואל שאלות. אתה לא אומר מה אני אעשה, אני אתפלל ככה כשאני משוקץ, אין דבר כזה. אדם לא אומר, אני אתפלל למרות שיש מקום שהוא מתונף, כי יעבור זמן תפילה. אדם לא אומר עכשיו, הערבה לא מכוסה חוץ מהכבוד, אני אתפלל כך, לא נורא, העיקר שלא יעבור זמן תפילה. למה נטילת ידיים לא מקבלת את הכבוד כראוי, כמו שצריך, שאדם נוטל ידיו, מתפנה, שם ציצית, מניח תפילין, זה נקרא קבלת עול מלכות שהמיים שלמה. למה כל הדברים האלה חשובים? לקחתי דוגמה את נטילת ידיים, כי פעמים רבות אתה רואה שישראל קדושים נזהרים מאוד בניקיון המקום, נזהרים מאוד שהערווה תהיה מכוסה, נזהרים מאוד שהלב יכוון עד כמה שהם יכולים, כל אחד כפי צחות לשונו וכפי כוונת ליבו. טוב, אתה אומר לו, מה עם הידיים? חמה, נטלתי בבוקר, ומהבוקר עד עכשיו אתה יודע בוודאות שהידיים שמורות מכל תומה? חושב רגע, אומר, ודאי שלא שמורות, אני לא יודע מה עשיתי איתם. מה? חכך בראש, סתם גירד לו האוזן בפנים או באף, או חוץ מהכבוד, מה לעשה? אנחנו בני אדם, בשר ודם, אז לא אמרנו אל תתגרד, אבל הגעת להתפלל. הרמב״ם מונה את זה, יש שריצו חלק ברמב״ם, שלושה דאורייתא שניים דרבנן. אבל גם כשמרן כתב, הוא לא כתב עכשיו שמותר להתפלל בלי, הוא רק שאל אם יש מים או לא מצוי לך מים. בימינו יש מקומות שהגיע דבר כזה, נקרא ברז, לא יודע, מגיע לפה, אתה מסובב אותו, אומרים, יוצא מים, משהו פלא. לא כמו זמן הרמב״ם, ואולי גם זמן מרן, צריך ללכת עד הבור, ללכת לשאוב מים. בימינו יש פטנטים, אדם מגיע מהקיר, יוצא ברז, יוצא מים. אז זה זמין לנו, מה הבעיה? מה תוכל לפתור את עצמך, שזה הלכה בשולחן ערוך, סימן צדי ב', מרן כתב את זה. אז הוא נוטל ידיים, אם כלי נוטל, יעשה. בפרט שבימינו זה מצוי כל כך, אפילו אלו חד פעמי. שגם בזה מחלוקת אחרונים, אחרוני דורנו שמרים השם שכל התלמידים שלהם, אבל מכל מקום לזה ודאי שמה האדם בא מכין את עצמו, אז הוא מראה לקדוש ברוך הוא, אני משתדל לעשות בדיוק כמו שביקשת. כמו שבבית המקדש, באותו מקום מקדש, שאסור לנו להיכנס אליו, כן? כך כתב בשאלת דוד. הוא היה רב בקרלין, היום פטירתו, עליו השלום. הוא כתב בשביל אלה שבזמנו התעוררו לבוא לבית המקדש, ככה הם רצו. הוא נפטר לפני 100 שנה בערך. אז בזמנו קמו כמה רבנים ורצו לעלות להר הבית ולהקים שם המזבח ולהקריב לקדוש ברוך הוא. הוא כתב בחריפות גדולה, אדם שנכנס לבית מקום המקדש צריך כשיבנה בית המקדש להקריב קורבן. כמה קורבנות, התוספתא כותב, צריך להקריב 32 שעירים. אדם חילל שבת, שבת חמורה בסקילה, בעדים והתראה. חילל שבת עכשיו בשוגג, מביא חטאת. נניח, הביא חטאת שמנה, כמו רבי ישמעאל. זה על חילול שבת, שהיא חמורה מכמו השבת. יותר חמורה מיום כיפור. אבל אם אדם נכנס למקום מקדש, 32 שעירים על זה שהוא נכנס לשם. אנשים מסכנים לא יודעים, כך כתוב בתוספתא, חמורה מכל התורה כולה, הכניסה הזאת. עכשיו הוא כתב להם שם בסכינה חריפה, בעל השאלת דוד, היה גאון הגאונים, חכמי דורו, העריצו אותו, עמוד ההוראה היו קוראים לו, בתירתו היום. הוא כותב, להיזהר מאוד, לא להתקרב למקום מקדש, שזה קרת, ובטח לא לבנות מזבח. אפילו שכל הציבור בטובה, אומרים טומאה, הותרה בציבור, אין לנו אפשרות אחרת, נעשה, אומר, לא עושים שום דבר. אבל רואים שכל המקום הזה של בית המקדש, הכל זה לפי מידות מדויקות שהשם יתברך אמר. הכל בכתב השם, מה זה מיד השם עליי השכיל? אומר הנביא, אני קיבלתי מהשם יתברך מידות מדויקות, מה אורך, מה רוחב. אם עכשיו לקחו את המנורה, אמרו, תראה, למה לעשות 18 טפחים? נעשה 17 טפחים וחצי. זה תופס? לא תופס. צריך שיהיה מדויק. אתה רוצה שהמקום הזה ישרה בו השם יתברך, צריך שיהיה מדויק. אין לנו מקדש, אבל כל אחד הוא בחינת מקדש, ושכנתי בתוכם, אתה בא להתפלל, כי זה המת מקדש הכי גבוה שאני יכול להשיג עכשיו.
אם בית המקדש נקרא בית תפילה, והביא אותי לבית תפילתי, זה התפילה. מה זה ושמחתי מבית תפילתי? והביא אותי מלך קודשי ושמחתי מבית תפילתי, זה בית התפילה של השם כביכול. זה אומר שכל אחד מאיתנו צריך להיזהר שהגוף שלו, כשבא להתפלל לפני השם, יהיה מוכן לפחות בכוונות שרבותינו הזהירו. מה הכוונות? זאת אומרת, בן אדם אתה מכוון, אז הוא קורץ לך חצי קריצה שממתיקה סוד ואומר לך, כבודו לא יגלה. אז הוא קורץ לי למטה, אני מתכופף, מה אני רואה? סידור נקודות הכסף. אשריך, נקודות הכסף, אשריך, זה הרב בינג, שהם ישמרו. זה מסידור הרשש עם נקודות הכסף. מי, איפה אנחנו, איפה זה? סידור הרשש. פשט, פשט. מה כתוב בשולחן ערוך? חמישה דברים שמעכבים את התפילה, מעכבים את התפילה. כך כתב הרמב״ם, שולחן ערוך מונה אותם אחד לאחד. אתה בפנים, פתוח שהידיים נקיות, אומר, אין לי זמן ליטול ידיים, אני צריך לכוון עכשיו. ברוך, הופך דפים, מזיז את העיניים. אני ראיתי פעם יהודי אחד כזה, ברך על תמר לפי כל הכוונות, לקח לו בערך 4 דקות. כשהוא סיים את הברכה, אמר, בורא פרי האדמה. אבל זה תמר. לא היה נעים לי להעיר לו, היה שם מישהו לידי, אז הוא קפץ עליו. אמר לו, זה בורא פרי העץ. אמר לו, יצאתי ידי חובה, מה זה משנה? אתה עושה את כל הכוונות, הכל נפלא, אבל א' ב', לדעת מה אתה עושה. קודם כל יש קומה ראשונה, אחרי זה קומה שנייה, אחרי זה קומה שלישית, זה פשט, רמז דרש, אז הגיע קומה רביעית סוד. לכן כשבן אדם בא להתפלל, כיוון שהוא יודע שאף אחד בעולם לא מתפלל את התפילה שלי. זה הקשר שלי עם בורא עולם. אף אחד בעולם לא מתפלל כמוני, אין מה לעשות. זה נקרא, אין שני נביאים מתנבאים בסגנון אחד, לא יעזור כלום. כל אחד, זה בחינת נבואה. מאיפה ראינו שזה בחינת נבואה? כתוב על אברהם אבינו, ועתה שבש את האיש, כי נביא הוא, והתפלל בעדך. אם הוא נביא אז הוא התפלל, מה? רק נביא מתפלל? אלא אמרו רבותינו, נביא נקרא ככה לשם ניב שפתיים, בורא ניב שפתיים. שהוא היה רגיל לדבר עם בוראו, להתפלל לקדוש ברוך הוא, עד שהדבקות הזאת של התפילה גרמה לו גם לקבל מראות נבואה. ולכן כשאין לנו נבואה, אנחנו בגולה, בחינת הנבואה יצחק מה היא? תפילה. אדם מתפלל לקדוש ברוך הוא, לכן קוראים את הפרשיות האלו, תרומת הצווה, כמה התורה מדייקת. זה בדיוק כך, זה כך אמה, זה אמה וחצי, זה 2.5, זה 10 טפחים. מה קרה? מה הלחץ? רק כך תשרה שכינה. בלי זה לא תשרה שכינה. אם אדם רוצה שתשרה שכינה עליו כשהוא מתפלל, וברור שהקדוש ברוך הוא שומע, ברור שאתה מאמין שהוא מולך, כי אתה אומר לו ברוך אתה. אתה לא אומר אתה, אלא למי שנמצא לפניך. אם הוא לא נמצא לפני, זה הוא, זה שם רחוק. אתה אומר לו ברוך אתה השם מגן אברהם. ברוך אתה השם בחיי המתים, ולפניך. אז אם הוא לפניך, הייתי לשון ברבותינו, אדם שלמשל הגוף שלו שוקץ. הוא אמר לו, אני יכול לעמית עצמי. הוא לא רצה להפסיק באמצע. לא הכין את עצמו כהוגן. הוא אומר, בשמיים זה דומה לסקית, חוץ מהכבוד עם פסולת, עם צועה שעומדת לפני השם. ככה הגוף שלו, ככה הוא עומד. לכן אדם צריך, תכין לי בעם, תקשיב אוזניך, מכין את עצמו. ובפרט אם האדם מרגיל את עצמו, שלמרות כל ההשתדלות שהוא עושה בחיים, הוא מתפלל על כל דבר ודבר. כך היה סיפור לפני 20 שנה. היה רופא אחד, שגדולי עולם היו מפנים, הוא היה גר בלונדון, מי שהיה לו איזה בעיה, יורא לו, תשמע, תתקשר להתייעץ, תשלח פאקס, אבל אם הוא אומר לעשות את הטיפול, תעשה. אומר לו לעשות, אל תעשה. תשמע לו, הוא ירא שמיים, הוא גם רופא, אבל יראתו קודמת לחוכמתו. קודם כל יש לו את היראת שמיים. אחרי זה קנה חוכמות אחרות, והוא יודע בהרבה מאוד ענפים ברפואה. אז טייפלר עליו השלום, היה אומר להתייעץ איתו. מאוד אחרים. טוב. יום אחד, זה הרופא שלנו, הוא היה יושב במשרד, מקבל טלפון, נסע לבית החולים. משפחה אחרת, נקרא לה לצורך העניין, משפחת שעו, מאוחר בלילה הם רואים רכב עומד בצד של יהודי שומר תורה ומצוות. מיד וינקר לצד,
בזהירות ארבעה אורות, חוזר אחורה. הוא לקח לעצמו כלל, תמיד שהוא ראה יהודי, הוא ראה חוזר לו. יש לו הבנה קצת במכונאות, הוא יודע לתקן אם יש תקר בגלגל, אני יודע. מאיר אומר למשפחה, עוזרים, יש פה יהודי, אנחנו עוזרים, תמתינו פה כמה דקות, אני אעזור לו בלי נדר בעזרת השם. פתח את הבגאז', הוציא הכלים, ניגש את הרכב, רואה, הוא מכיר אותו, זה הדוקטור שלנו. נופק לו בחלון, הוא פותח, הוא רואה את הדוקטור בוכה. הוא אומר לו, מה קרה? הוא אומר לו, הוא שלום עליכם. חכם שוורץ, מה קרה? הוא אומר לו, ראיתי רכב בצד, מה קרה? תקר בגלגל, יש לך איזה בעיה אחרת, בעיה מכנית. לא, לא, ברוך השם, הכל טוב. אבל למה אתה בוכה? אולי אתה מרגיש לא טוב? אצלנו מי שמרגיש אותו מתקשרים אליך. עכשיו אתה מרגיש לא טוב, מה אנחנו נעשה? לא, לא, אני מרגיש מצוין. לא, מה מצוין? הפנים שלך אדומות מבכי. מה קרה? ספר לי. אמר לו, ככה כי מתלבט, לא רצה, כן, לא, סבור לו, תראה. התקשר אל היהודי, אמר, תגיע לבית החולים, הוא צריך לעבור איזה טיפול. הוא אומר, אני משתדל לעשות חסד. העבודה שלו כולה היא חסד, אבל לפעמים זה לא בשעות של העבודה. והוא יכול לעזור. הוא אומר, מיד עליתי לרכב, נסעתי. הגעתי, עברתי על כל המסמכים, ראיתי את הטיפול שצריך לעבור, אמרתי לו, באמת נכון, הטיפול הזה טוב לך. לך. אומר לו, אני מבקש, באמת אני אשלם לך. תישאר בטיפול, אני בלחץ. תהיה שם, גם בהרדמה וגם בטיפול. אני רוצה שהכל יעבור כמו שזה. אומר לו, זה לא תלוי בי, זה תלוי בהשם. אומר לו, כן, אבל אם אתה תהיה, אני רגוע יותר. אומר לו, בבקשה. אם אתה רגוע יותר, בבקשה. אנחנו אמונים על דברי הגמרא שאפילו יולדת סומה בשבת, שאומרת, תדליקו את האור, מדליקים. היא סומה, היא לא יודעת. נגיד לה, הדלקנו ולא נדליק. למה נחלל סתם? למה נדליק? כי אם אחרי זה היא תשמע שמישהו נתקל באיזה חפץ, מה תגיד? לא שמעתם לי, מהלחץ היא יכולה להסתכן. אנחנו לא מלחיצים בן אדם עכשיו. שעת סכנה. אמר לו, אני נשאר. ונכנסתי איתו. באמת ראיתי שעושים את הטיפול כמו שצריך. כבר הניתוח נגמר, אבל מצבו נשאר קשה. אני את ההשתדלות עד איפה שידי מגעת עשיתי. אבל מכאן ואילך זה לא תלוי בי. אז תמיד, כשאני רואה מקרים קשים שאני לא יכול לעזור בהם יותר, אני יוצא מבית החולים, מוצא לי פינה שקטה, ושופך שיח לפני מי שאמר והיה העולם שהניתוח יצליח, שהחולה יקום, שיהיה לו רפואה. אומר, ככה אני משתדל לעשות את זה. כל אחד מהאנשים שבאו אליי לייעוץ, ואני רואה שאי אפשר במושגים של בשר ודם לרפא. אין לנו יכולות, אנחנו יכולים בסך הכל להשתדל. אז אני פונה לרופא חול בשר ומפליא לעשות, הוא מתפלל, מתפלל, מתפלל מעומק הלב, כמו שאני עושה גם עכשיו. אמר לו, אכן נודע הדבר. אמר לו, מה עכשיו? אמר, סתם גדולי ישראל אוהבים אותך? תראה לי רופאים בעולם, בכל העולם, אפילו גויים, להבדיל, שישלחו לעבודה זרה שלהם, דורון, כי הם עכשיו מטפלים באיזה פציינט. הם הרי זוקפים לעצמם את ההצלחה מיד. הידיים שלי נדחו אותך, בזכות זה אתה עכשיו עומד על הרגליים. כמה פעמים אתה בא לרופא, אומר לו, אבל למה הוא מת? הוא אומר לך, תראה, לפי הרפואה, הניתוח הצליח, אבל החולה מת. לא, אבל הניתוח הצליח. מה זה עוזר לניתוח הצליח? ואני עובד סטטיסטיקה. סטטיסטית יש לנו מהלך ניתוח, דוח ניתוח. בדיוק לפי הספר. 100% אני רושם ברזומה ניתוח הצליח. אבל מה עם החולה? מה נעשה? יש סיכונים, הוא חתם לפני כן שיכול להיות שהוא לא יקום. אומר לו, אתה עומד מתפלל על כל חולה. אומר לו, משתדל. אז הוא פרסם את הסיפור הזה, אמר, תראו כשבן אדם הולך, עושה עסק, עסק. תבדוק אם היהודי שאתה עושה איתו עסק, יש לו יראת שמיים. אתה בא לרופא, תבדוק שהרופא הזה לא זוקף את זה לעצמו. מי גאון כי יוסף הצדיק ואמר בלעדיי, אלוהים יענה את שלום פרעה. לפעמים בן אדם מסכן. הוא לא יודע, הוא נכנס לבית החולים, הוא לא יודע, נכנס על הרגליים, הוא לא יודע איך יצא. היום דיבר איתי מור אבי, על מישהו מציין בית הכנסת, השם השלחנו רפואה שלמה. נכנס לבית החולים, העבירו אותו עכשיו להרצוג. למה? לא מתעורר. שנת ישרים, ישן, ישן, לא קם. לא קם. חבוד.
שן של שועל יקום. טוב, נגיד להם בעזרת השם, פלא, כבר כמה חודשים ישין, ישין, לא קם, תקום. ברגע אחד החיים נעצרו, אבא לילדים, סבא לנכדים. תגיד עכשיו איזה יהודי היה חלשלוש, היה חולה, היה חזק, היה מסגר, מעקם ברזלים בידיים. רק מה? צריך חכמי שמיים בכל דבר שאדם עושה. לכן באה התורה ואומרת, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, אתם עושים בית מקדש. אז נכון, יש בית המקדש בהר הבית, אבל כל יהודי נשמתו היא חלק אלוה ממעל. והוא שהוא יהודי, הוא הגיע עד יעקב אבינו עליו השלום, והאבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוהים, בכל אשר תיתן לי עשר עשרנו לך. זה היה באותו מקום בית המקדש. וכיוון שהאדם הראשון במקום כפרתו נברא, כשאני עכשיו מתפלל להשם, אני מיד מחבר את נשמתי לאותו מקום. מיד השם יתברך מקבל את האדם הזה לפניו. אבל כל דבר שהאדם רגיל לעשות אותו הרבה, לעוונות הרבים, יש שכחה, יש הרגל, מתאיר, אתה מותי, מצוות אנשים, מלומדה. לכן אדם צריך לעורר את עצמו כל הזמן. מי לנו גדול ממשה רבנו, וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוהים, כך הוא נקרא, חציו ומעלה אלוקים, חציו ומת האיש. וכשהוא קיבל בשורה קשה מאוד, שהוא לא נכנס לארץ ישראל, מה הוא עשה? הוא לא חזר על כל הש"ס פעמיים? לא. הוא לא אמר להשם, בוא אני אגיד לך כמה מזמורים. לא, הוא רק אמר, והתחנן אל השם, 515 תפילות. כמניין תפילה, כמניין שירה, פלא פלאות. אומר משה רבנו, הייתי בשמיים, ראיתי את הרקיעים, הקדוש ברוך הוא הראה לי כל דבר שקיים, וגם דברים שאתם לא חולמים עליהם. אין לך דבר גדול מן התפילה. מה הייתי כתיב? כרום זולות לבני אדם, אלו דברים שעומדים ברומו של עולם, ובני אדם מזלזלים בהם, כגון מה? כגון תפילה. אז כל הזמן זה נכון, בפרט עכשיו בדור שלנו, שאנחנו רואים את החושך הגדול שיש, יש חושך עצום. אני מדבר על חושך רוחני, לא דיברתי על חושך גשמי. יש גם תרדות גשמיות, יש גם תרדות עולמיות, אבל יש חושך רוחני. כשאדם מבין שהיחיד שיכול להוציא אותנו מן הגלות, מחשכת הגלות, הגלות מכונה בזוהר במדרשים, לילה. ליני הלילה, כך כתוב. הלילה זה העולם הזה שדומה ללילה. ובבוקר זה זמן הגאולה. אם יגאלך טוב, יגאל. כלומר, כשאנחנו מבינים, משתבח שמך בורא עולם, איזה חושך יש. אנחנו צריכים להתחזק בתפילה, לשפוך שיח לפני השם. בפרט שרואים צרות על גבי צרות. לא עבר שבוע וחצי, פטירתם של שלושה גדולי עולם. שלושה צדיקים ישישים שנפטרו. אצלנו, בעוונות הרבים, תינוק בן שנתיים מצא את מותו. טבע בתוך שלולית, בן שנתיים. כתוב לו, מוצא הקדוש ברוך הוא גדולי דור, לוקח תינוקות של בית רבן בר מינן. ברוך הבא, כבוד הרב. הפלא, אם אדם לא יתחזק ויבקש מהשם, די. תסיר מאיתנו את כל הצרות, כל המחלות, כל העניינים. ובפרט, נסיים בדברי החינוך, כך כותב החינוך במצוות תפלמד בית. יש לנו מצוות התפילה לעבוד את השם שנאמר אותו תעבוד, ונכפלה זאת המצווה כמה פעמים שנאמר ועבדתם את אדוני אלוהיכם, ובמקום אחר הוא אומר ואותו תעבודו, ובמקום אחר הוא לעובדו בכל לבבכם. וכתב הרמב״ם ז"ל, אף על פי שמצווה זו מהמצוות הכוללות, שהיא כוללת כל התורה כולה, הוא אומר, יש בזו גם כן פרט שיצוונו האל להתפלל אליו. יצחק משהו שהמצווה, כותב הרב, כי הטובות והברכות יחולו על בני אדם כפי פעולותם וטוב לבבם. אז לדרכנו אנחנו נלמד שכמו שאדם לא יכול עכשיו להגיד לא נורא, אף על פי שהמקום מתונף, אני אתפלל כי זמן תפילה הגיע. אבל בשביל לא משוקץ, לא נורא, מה אני אעשה? נתפלל עכשיו ככה. לא ראוי. אותו דבר, להתחזק בדבר קל שהוא מופיע, זה לא דבר שעכשיו ממציאים אותו. בוא נעשה חסידות כתובה עכשיו בעץ חיים לרבנו הרי, לא.
זה רמב״ם פרק ד' מלכות תפילה, זה מרן מצד יבד, זה פשוט, לטול ידיים, לטול ידיים לפני התפילה. מים זמינים לנו היום, מילא לא זמין, לא זמין, אבל זמין לנו מים ברוך השם. ואז אתה הכנת את עצמך, אני כשלעצמי עשיתי הכנה, מה נשאר? הכנת כלי, בורא העולם יוצא כאן, חייב פיך ועמלאו, שמזכה אותנו, שנזכה להתחבר אליו בתפילה אמיתית וכנה, נזכה בקרוב לגאולה שלמה, עם הערה בימינו, אמן. מה צריך לה? איך אני אעשה?